קולקציית הים הייתה אמורה לככב על השטיח האדום בפסטיבל קאן האחרון, אבל אתם יודעים, קורונה, הפסטיבל בוטל, וככה העגילים שיועדו לפנלופה קרוז, או הטבעת שהזמינה הסטייליסטית של טילדה סווינטון, נשארו בכספת ויחכו ליום שאחרי המגפה, או לפחות להפוגה הבאה, בתקווה אולי כבר בינואר בשבוע האופנה של פריז. מי שטועה, אפילו קרפיון לא יצא לנו. אני רק רוצה להגיד שאני מניחה שמי שהגה את כל הרעיון, את כל הקונספט של הצילומים, לא צפה בדוקו מורתי התמנונית. כן, ואני רוצה להגיד לך שכולם מדברים עכשיו על הסרט הזה של נטפליקס, אני חייב להגיד לך שבאופן מפתיע, לא ראית. כמה שזה נשמע מגעיל לשים לבן אדם תמנון על הראש, זה יפה על הדוגמנים. לא, זה היה מאוד יפה. זה נראה כאילו היא... אבל אני מקווה שלא פתחנו פה עכשיו, שלא נשיק פה עכשיו ליין של תסרוקות תמנון. לא, לא, לא. בשם התמנונים. כן. Not anymore, not again.